העיף אותנו מהחנות. מי העיף אותנו? תקשיב, ימה! זה המוכר? לא, זה המוכר. לא, מה פתאום, זה לא המוכר. אתה רוצה גם לשחק איתנו? נתקעתי פה. איפה את? אני פה. איזה דבילית תתליחת. נכון זה חם? מה איפה החרא הזה? בואי איתי דינה. אז מי יש שם אנשים לכם פה דינה? מה עשית? לא, זה צורם. כלום. פאפ! מי פגז? עוד שנייה שברתי את זה. בוא נחזור. אנשים מסתכלים. סליחה, מה זה?